מחרטת לבכי, עם קרן בוכה מה עושים? את רוצה להרגיש? כמה ישנת בלילה? אתמול היה לילה לא כל כך טוב, כמה הרבה, שלשום, כשחזרנו מבית חולים, היה לילה שהוא יחסית סבבה, בגלל שאנחנו מדברים זה רוטט, וגלי בכי. בעצם אנשים תמיד שואלים איך חרשים שומעים את התינוק, כשהוא בוכה בלילה, איך מתעוררים, אז יש את הגלי בכי הזה, שיש חלק שנמצא אצל התינוקת, שברגע שהיא בוכה זה רוטט, יש חלק נוסף שנמצא במיטה, והוא ברגע שהיא בוכה מרטיט את כל המיטה, אני לא אוהבת את זה, אני כמה פזצת, כאילו מלחמה עכשיו, עדיף שלא. זאת התשובה ליועז הנדל, לא? שכולם צחקו. לילות שקטים, גם לחרשים הם לילות שקטים כשנולדים ילדים. מהקפצות למליאת הכנסת בלילות ארוכים של הצבעות, חברת הכנסת שירלי פינטו קדוש עברה השבוע להשכמות מסוג אחר. במקום יושבת ראש הקואליציה, עכשיו קרם הקטנה מנהלת פה את העניינים. כשהייתי קטנה, לא היה את הטכנולוגיה שיש היום. אז אבא שלי ביקש שיבנו במיוחד בשבילו מעמד עם רמזור. כשהייתי קטנה בוכה, זה היה מעבב בכל הבית. היא גדלה בעצמה בבית עם הורים חרשים, גם מייקל בעלה חרש מלידה, וכך גם בנם הבכור נבות. הוא דובר גם שפת סימנים. הנה, הוא אמר שוב אימא. נכון. נבות. נבות. השתל עוזר לו מאוד. וככה הוא יוכל גם להשתלב בחברה השומעת, אבל אף פעם הוא לא יד בן אדם שומע. מי אני? אימא. אימא. נבות, מה זה? למה מצלמים? עבודה? אז זה עבודה. כנסת? ממשלה? נכון. אתה רוצה לעבוד בכנסת? לא רוצה. לא. מה את אומרת, ילד חכם? הוא חסך לעצמו הרבה בעיות. אחת הבעיות האלה הגיעה אתמול, כשבין החתלות להאכלות מגיעים הטלפונים מהכנסת. מה קורה במהלך היום והשבוע עם הקיזוז? שמה, נשבי בבית, אני אטפל בזה. האופוזיציה מסרבת להתכזז, ובלי האם הטריה, לקואליציה אין רוב. לא מבחינתי, לא צריכה להגיע בשבוע שילדה למליאה. ברור, חד משמעית, אין בעיה, אבל כן, תדעי לך שאם יש איזושהי בעיה וצריך את האצבע שלי, אני באה. אין בעיה, תודה רבה, נשיקות. אותך זה מרגיז שלא רוצים לקזז אותה? אני ידעתי שזה יקרה, זה כנסת, זה ככה זה, ככה זה בפוליטיקה. הייתי מוכן לזה. איך באמת התמודדו עם שירלי עוד שבוע, שבועיים, תחזור ככה ממש לעבודה? אני לא שואלת אפשרות גם להביא אותה איתי לכנסת. למליאה, לוועדות, היא תהיה יחד איתי, ובסדר. בשמי, ובשם מיליוני אזרחי ואזרחיות ישראל עם מוגבלות, ובשם אזרחי ישראל כולה, מתחייבת אני. לפני כמה חודשים היא ריגשה את המשכן כולו, לכמה רגעים שבהן הציניות והפוליטיקה הונחו בצד. שירלי פינטו קדוש עשתה היסטוריה כחברת הכנסת החרשת הראשונה בישראל. זה כזאת התרוממות רוח לראות אותך שם. מבין חברי הכנסת הצעירים וגם החדשים ביותר במשכן, היא הפכה להיות מהמוכרים והבולטים, גם בזכות המלחמה שלה להנגשת החברה לאנשים עם מוגבלויות, וגם בגלל כמה התבטאויות שעוררו סערה. חבר הכנסת עמיחי שיקלי. אני רואה בו כווירוס בכנסת ישראל. זה משהו שאת מתחרטת עליו? לא. וירוס הכוונה שלי, אני כבר אמרתי, לבאג במערכת. ציבור בחר חלק מהאנשים לפרש את זה ככה או אחרת. הוא בתוך הקואליציה, אבל הוא מתנהג כמו באג במערכת. הוא עושה הפוך ממה שהקואליציה צריכה. שהתכוונתי לווירוס כמו שיש במחשב. אבל המתורגמנית, הפח שלי, לא יודעת שיש הבדל. צחוק בצד, ליאת המתורגמנית היא כמעט חלק מהמשפחה. וכשהצעירים הגיעו, גם היא מוקפצת לחדר הלידה. אני רואה שהמוניטור מצוין, התינוקת מרגישה טוב. יש לך צירים סדירים. הבטן ירדה, היא ירדה באגן. את בטוח, בטוח מתקדמת. ממש כאילו התינוקת הקטנה שאוטוטו תצא לאוויר העולם כבר יודעת שאימא חברת כנסת בקואליציה צרה, היא החליטה לפחות להגיע ביום חמישי בערב, יום בלי הצבעות במליאה. את הפלאפון שאני שמתי אותו עכשיו במצב טיסה, כל כך הרבה הודעות מאנשים, עבודה, כנסת, הצעת חוק שלי שצריכה לעלות לוועדת שרים עוד מעט,
שמתי את הכל בהול לכמה שעות. אבל בין ציר לציר יש גם דאגות כיצד יסתדרו בלעדיה בהצבעות בתקופה הקרובה. באמת התעצבנתי, אמרתי לעצמי, אני צריכה עכשיו להתעסק ביש כיזוז, אין כיזוז, תוך כדי צירים. בריבונו של עולם, לאן הגענו? המחשבות שהיו לי בראש, אין בעיה, אני אקח את עצמי עכשיו למליאה, יחד עם הצירים, ומקסימום אני ילד במליאה, באמת. אם זה מה שהם רוצים, אני ילד להם במליאה, בכיף. לשם הגענו? כאישה, אני חברת כנסת הכי צעירה בכנסת, והגיוני, אני בגיל הפוריות, אני רוצה להקים משפחה, רוצה להביא ילדים לעולם. אבל הכנסת עצמה אין איזשהו מנגנון לדבר הזה. טוב, המילים הראשונות שלה היו שאילתה, מה זה הצעת חוק, מה זה... מה זה בעד ונגד. תגידי, איומים את מקבלת? משתמשים גם במוגבלות, בחרשות כדי לתקוף אותך? בטח, בטח, כמובן. אפילו שנולדה לי התינוקת, אני מקווה שהתינוקת לא תהיה חרש, שהיא תהיה חרשת והיא לא תשמע. כתבו לי שחבל שהיא נולדה לאימא מטומטמת, מפגרת כמוך, כל מיני דברים כאלה. שיהיה מזל טוב, עדיף שתישארי בבית, ככה תעשי פחות נזק. מותר לבקר, לגיטימי לגמרי, ביקורת אני מקבלת, זאת דמוקרטיה, יש לזה חשיבות מלאה. אבל יש גבול לרמת השיח שיכולה להידרדר. שיהיה בהצלחה, שירלי לב. תגידי, יצא לך להיות בלידה בשפת הסימנים? כן. זאת הייתה הלידה הכי חווייתית שהייתה לי. באמת? כל כך התרגשתי, בכיתי, בכיתי. וכשהוצאתי את התינוק והתינוק בכה, שמתי אותו על בית החזה, ואני לרגע מבינה שההורים לא מקשיבים, לא שומעים אותו. והיה לי מאוד קשה עם זה, כאילו, וחיבקתי אותם. אבל רואים, רואים את התינוק בוכה, מרגישים אותו, אי אפשר לפספס, נכון, שלא שומעים. אני מבינה לך שזה חסר, אבל לי אני יכולה להגיד בלידה הראשונה שהבן שלי זה לא היה חסר. זה היה מרגש. ותגידי, ההסתייעות בשפת הסימנים, מה זה מצריך ממך מבחינה טכנית כדי בעצם לצלוח את הלידה? יש לי כאן את ליאת שתעזור לי, אבל אני תמיד מסתכלת על שירלי, והיא מסתכלת עליי, והיא מבינה אותי בטוח. כשאני אומרת ללחוץ, או שאני צריכה איזשהו שינוי תנוחה, אני אסביר. אני משתמשת גם בידיים. תודה רבה. נהדרת. העברתי ביחד עם ועדת העבודה והרווחה, כל חברי הוועדה, תקנות נגישות במערכת הבריאות. אני עובר ב-2022, מערכת הבריאות, כולל חדרי הלידה, יהיו מחויבים להנגיש לחרשים וכבדי שמיעה בתרגום לשפת סימנים. הצירים הולכים ומתגברים, ומייקל, בעלה של חברת הכנסת, עדיין בפקקים. ברגע האחרון הוא הגיע. שעה אחר כך, קרם, ביתם השנייה, כבר בחור. זה היד של אחת. גומה. גם לאמא שלה יש גומה. איך התחושה בעצם כל ההיריון לא לדעת אם קרם תצא בסוף שומעת או חרשת? זה משהו שהעסיק אותך? תמיד יש סקרנות מה יהיה בסוף, אם היא תהיה חרשת או שומעת, אבל זה לא מה שהעסיק אותי. הרבה רופאים שאלו אותי, את רוצה מי שפיר? את רוצה לעשות בדיקת מי שפיר? אמרתי, בשביל מה? מה שיבוא יבוא, אם היא תהיה שומעת, ברוך הבא, אם היא תהיה חרשת, ברוך הבא. וכשהיא נולדה, עשו את הבדיקת שמיעה השגרתית של בית החולים. אני הרגשתי שהיא תצא חרשת, והיא באמת בבדיקות הראשוניות, מבחינתם ההגדרה היא לא עברה, וגם אני רואה ביום יום שהיא לא שומעת. היה אולי דווקא יותר קשה חששת שאם היא תהיה שומעת, והיא תהיה בעצם היחידה במשפחה שכן שומעת? הייתה לך דווקא מחשבה כזאת אולי? זאת חוויה שאני מכירה מעצמי. אני אחות בכורה לאח שהוא שומע. משפחה שלנו הורים חרשים, כולם דוברי שפת סימנים, ואז הוא נולד והיה שומע. וכולם הופתעו, איך מתמודדים עם זה. אנחנו רואים בעצמנו קהילת מיעוט לשונית תרבותית. בגלל זה נבות, הבן שלי, מאוד חשוב לי שהוא גם ישתמש בשתל וגם ידבר בשפת סימנים, השפה שלו. זה הבסיס, זה הזהות שלו. אחר כך הוא יכול בעולם, אם הוא צריך, להשתמש בשמיעה או בדיבור, בשמחה ובאהבה. אתמול בלילה הקואליציה צלחה בקושי את העברת החוקים בלעדיה, אבל מחר שוב יגיע יום עמוס במליאה, ואולי גם יומה הראשון של קרם, עוד לא בת שבוע, בעבודה של אימא.